פעם שמעתם את המילה קיוקו? אז קיוקו זה זיכרון ביפנית. קוביות מילים שיוצרות סיפור ומשפרות את הזיכרון. הסבר ומשחק לדוגמה תראו בסרטון זה. אני התחלתי לעבוד בחודש מאי, וכשנכנסתי נתנו לי פלייר של הקיוקו ואמרו לי בסוף החודש, ב-31, יש הכשרה פה. לא ידעתי מה זה, התחלתי לבדוק ויצרתי קשר עם היוצרים וקצת הסבירו לי, אבל התאהבתי קשות ברעיון של המשחק, ומתוך ההכשרה, שגם אני עברתי את ההכשרה, הבנתי את עומק המשחק הזה. ולכן כבר פעם שנייה שהעברנו הכשרה, ויש כבר כ-60 מנחות בחדרה, ואנחנו הולכים לפתוח את ההכשרה השלישית. הגעתי לקיוקו המדהים הזה דרך פרסום של הכשרת קורס לקיוקו במועדון גיל בבית אליעזר. אנחנו במשחק הזה נחשפים כל אחד לפני כולם בסיפורים אישיים, בסיפורים מאוד מאוד מעניינים. המטרה של המשחק החברתי הזה להתפתח, להביא להתפתחות של אנשים, לספר, לקבל ביטחון, לספר לפני כולם ולחשוף גם סיפורים אישיים שזה מעניין את כולם. מה שעלינו לעשות, שלב ראשון, כל אחד שולף קובייה אקראית מהמבחר ואומר את המילה הראשונה שעולה לו בראש. לא לספר, רק להגיד 2-3 מילים. זהו, מוכנים? אז אני אתחיל. יצא לי המילה עבודה. עבודה לדעתי היא בריאות, והיא מוסיפה גם פרנסה טובה וגם עניין בחיים. אני מניחה אותה פה. לי יצא חברה. חברה לדעתי זה הדבר החשוב, במיוחד בגיל שלנו. לי יצא אחות, ולא זכיתי שתהיה לי אחות, מאז אני כל הזמן רוצה אחות. לי יצא עכביש, ואני מדמה את זה לבד משי. לי יצא בננות. בננות זה גם סופר פוד וגם טעים, מתוק, וזהו. פה חברים נעבור לשלב הבא. כל אחד שולף את המילה שהוא קיבל, ואנחנו נתחיל ליצור מזה סיפור. אני קיבלתי את המילה עבודה, ויום אחד להפתעתי, בדרך לעבודה שלי, פגש אותי אלם חן, וביקש ממני את הטלפון שלי. המילה שלי זה חברה. יום אחד הלכתי לעבודה, ופגש אותי אלם חן, וביקש את הטלפון שלי. אני לא רציתי לתת לו את הטלפון, כי אמרתי, אני קודם צריכה להתייעץ עם החברה שלי. את האלם חן הזה שאמר שהוא צריך להתייעץ עם אחותו. ואז הסתבר שגם השכנה שלו, גם מהשכנים שלו, היו אנשים שהתעניינו בסיפור ורצו לייעץ. אני, מרוב בלבול, תפסתי איזה בננה שהיא מתוקה, מתוקה וטעימה, וגם סופר פוד, אז אכלתי אותה ונתתי להם להתבשל לבד. עכשיו אתם עוצמים את עצמו עיניים, אני הופכת 2 מילים, ואתם צריכים לנחש אילו מילים, אתם צריכים לגלות מה עם המילים. אפשר לפתוח עיניים. עבודה. יפה. שכנים. יפה מאוד. התייחסתי כל אחד עם אמפתיה מיוחדת. אמפתיה מיוחדת. כל אחד ידבר בתור... אני לאחות. למה? זה סיפור. אני לאחות, כי הייתה לי אחות מדהימה, ולדאבוני הרב היא נפטרה, וזה ממש חלק ממני שחסר. אז אני מתחברת, לפחות פה. כן, מבינים את זה. לאיזה מילה אתה מתחבר במיוחד? חברה. איך לא? למה? אפשר לדעת. כי אני הכרתי איזו בחורה כשהייתי בצבא. הייתי באזור יריחו,
והכרתי חיילת צעירה, וזה היה בדיוק ביום הולדת שלי. וואו. ומאז היא התחילה להיות חברה שלי, והיום אנחנו נשואים מאז שהיינו בצבא הסדיר. 54 שנים. וואו, איזה... אבל כדי שהוא יסתכל עליי, היו שם עוד בנות. אז הוא ישן, לקחתי לימון, סחטתי לו באוזן, הוא התעורר. מה קרה, מה, ומאז אנחנו ביחד. בזכות המשחק הזה, בפגישה, המפגש הזה, גילינו עליהם סיפור יפה. ממש אינטימי ויפה. זה אחד מהדברים שגורם המשחק, זה לפתוח את עצמנו ולספר, וגם יפה מאוד. להיכנס לתוך הזיכרונות שלנו, לדפדף בהם. אנחנו יכולים למחוא כפיים עכשיו, שהצלחנו. אני רוצה רק להעיר משהו בבקשה. שהמשחק יכול עם הרבה יותר משתתפים, והוא הרבה יותר ארוך בדרך כלל, ויש לזכור המון סיפורים. מה שאני רוצה לשאול, איזו חוויה עכשיו עברתם תוך כדי זה ששיחקתם? אני מכירה את החברים האלה כבר די הרבה זמן, אבל הכרתי אותם עכשיו הרבה יותר בגלל המשחק. אני גיליתי פרטים עליהם שלא ידעתי, עליהם לפני ששיחקנו פה, באינטימיות הזאת. אחד, יש תפקידים שהם תפקידים שבנויים מהעבודה, ויש לנו תפקידים אחרים בחיים. ומה שטוב במשחק זה שאנחנו מורידים את הג'קטים של מנהלת, מנהל, ועד, ואנחנו כולנו אנשים פשוטים שרוצים להיות בחברה ולהוציא מהלב, מהזיכרונות.